אני חושבת שמאז שאנשים בכלל התחילו להסתכל אחד על השני, הם התחילו לקשר בין תווי הפנים של האדם לבין תכונות האופי שלו, מצב בריאותו, מזלו וגורלו. ויש עדויות בכל היסטוריה האנושית, בכל הזמנים ובכל המקומות בעולם, יש את האבחונים האלה שלפי תווי הפנים, גם באירופה, החל מפיתגורוס, אריסטו, פרצס, וגם במזרח הקרוב והרחוק, וגם ביהדות, לפחות החל מספר הזוהר, ועד לעצם היום הזה יש ספרות ענפה מאוד בנושא. פנים של אנשים משתנים במשך החיים שלהם, גם אצל ילדים וגם אצל מבוגרים, כי הבן אדם משתנה, וזה טבעי וככה זה צריך להיות. ויחד עם הבן אדם, עם שינוי באופי שלו, עם שינוי במצב בריאותו, עם השינויים שהוא מחולל בגורל שלו, משתנים גם תווי הפנים. הפסיכולוגים מצאו שההתרשמות הראשונית של אדם במי שהוא פוגש פעם ראשונה נוצרת תוך 7 שניות. 7 שניות מספיק בשבילנו, בשביל כולנו, ויש לנו פה רושם ראשוני, והרושם הראשוני נמצא גם רושם הכי נכון. אז אני ממליצה לאנשים שלא מומחים בתחום אבחון לפי תווי הפנים, יותר לסמוך על ההתרשמות הראשונה שלהם. וגם על האינטואיציה שלהם. כי הרי זה לא בן אדם ראשון שאתם פוגשים בחיים שלכם. תסמכו על מה שאתם מרגישים ברגע הראשון, שאתם, בשבע שניות הראשונות שאתם רואים את האדם. וגם חשוב להסתכל על העיניים, שהם הכי קשה להכריח אותם לשקר, וגם על השפתיים. הנה לפניכם למשל שפתיים, שהשפה העליונה היא הרבה יותר דקה משפה התחתונה. השפה העליונה מראה עד כמה בן אדם נותן מעצמו לאחרים, והתחתונה מראה על כמה בן אדם מקבל מאחרים לעצמו. במצב האידיאלי, שני התכונות האלה צריכים להיות זהות. הנה למשל עוד פנים של אישה מאוד חכמה. הסימן הראשון שהיא מאוד חכמה זה שאנחנו מדברים על אישה, ויש לה תווי פנים גבריים. גם המצח שלה גדול, מצח שלה רחב, זאת אומרת שהיא מקבלת את כל המים, מסוגלת לקבל הרבה מידע, להתרשם מהדברים בצורה מאוד אפקטיבית. יש לה גבות ארוכות, יפות, מלאות שיער, שזה אומר שזו אישה עם הרבה כוח, עם הרבה כוח חיות ועם הרבה כוח הישרדות. האף שלה כמעט אידיאלי. האף האידיאלי זו אף גדול, בשרני, שמסתיים בצורה עגולה. הסנטר שלה מסיבי, חזק. כל תווי הפנים שלה מדברות על אישה מאוד חזקה, בעלת אידיאולוגיה, בעלת עקרונות, אישה שמגיעה למטרות שלה. אמרו חזל, שאל תסתכל על הקנקן, אלא על מה שיש בו. זהו, ואני חושבת שהכי חשוב לראות את העיניים של אדם, כי עיניים זה פתח לנשמה, זה בעצם מה שיש בקנקן. ולעומת זאת, תסרוקת ואיפור ותלבושת ואבזמים ותיקים ונעליים, וכל זה קליפות, כל זה רק לבוש, זה קנקן. כך שבעצם כשאת שואלת אם ההופעה החיצונית של האדם משפיעה על השיפוט שלי לגבי האדם, בעצם את לא שואלת על אותו אדם, את שואלת עליי, על סמך מה אני אישית מסיקה מסקנות, וזה תלוי באדם המסתכל ולא על אדם המופיע. זה יהיה שונה בין אדם לאדם.